הטיפול במחלת האוסטאופורוזיס הוא מוגבל יחסית, אם היא מתגלה בשלב מתקדם מדי, ולכן, בראש ובראשונה, הטיפול מבוסס על מניעת המחלה. על הטיפול בדלדול עצם בסרטון הבא. אוסטאופורוזיס מתאפיינת על ידי ירידה בצפיפות העצם ועלייה בסיכון לשברים. ולכן חשוב, מעבר לאבחן את המחלה, גם למנוע אותה טרם התפתחה. המניעה נעשית על ידי אורח חיים בריא, דיאטה עשירה בסידן, פעילות פיזית שבונה עצם, ולהימנע מעישון ומאלכוהול, ובמידה מסוימת גם להימנע משימוש בתרופות שיכולות לגרום לירידה בצפיפות העצם. ברגע שמתפתחת המחלה, אז בנוסף לזה יש חשיבות גם לקבל טיפול מונע שימנע את הסיכון או יוריד את הסיכון להתפתחות של שברים. מכאן יש מקום, אחרי שמאבחנים את המחלה, לפנות לרופא המטפל, בשביל שיתאים את הטיפול הנכון לכל מחלה ולכל מצב. ישנן כמה קבוצות של תרופות שמורידות את הסיכון להתפתחות של השברים. הקבוצה הראשונה הכי נפוצה, מהקבוצה שנקראת ביפוספונטים. תרופה זו גורמת לעיכוב של הרס של העצם, וכתוצאה מכך לשמירה על מסה העצם והורדה של הסיכון של התפתחות של שברים. ישנה קבוצה שנייה של תרופות שגורמות לעלייה בצפיפות העצם, ומכאן מעודדות את הבנייה של העצם, וכתוצאה מכך הצפיפות עולה והסיכון לשברים יורד. כמובן, יש מצבים מסוימים שצריך להשתמש בצורה מושכלת בהורמונים, של אסטרוגנים אצל אנשים, אנדרוגנים, הורמונים הזכריים לגברים שלוקים במחלה הזו, שיש להם חסר, ובנוסף לטיפול הבסיסי שדיברנו עליו. ברגע שהתפתח השבר, כמובן יש לפנות לאורתופד, לקבל טיפול כירורגי אורתופדי מתאים למצב הזה. הסיכון הכי גבוה זה שברים, וכתוצאה מכך יש למנוע התפתחות של המחלה. ברגע שיש את המחלה, יש מקום להשתמש בתרופות מסוימות בשביל להוריד את הסיכון להתפתחות של שברים, וזה נעשה בשיתוף פעולה בין המטופל לבין הרופא המטפל, מכיוון שהטיפול הוא לאורך זמן וכרוני, ואז יש להתאים את הטיפול הנכון לחולה הנכון.